אז שלום כולם, כאן איתי פוקס בדרך סרטים, והיום נדבר על כל הפרטים שאני והאינטרנט מצאנו בטריילר חדש של What If. טכנית מדבר בטריילר ראשון, כי הטריילר הקודם היה רק טיזר. בכל אופן, היום נעבור על כל האיסטר אגז, הפרטים הקטנים, התיאוריות וההסברים בטריילר, אבל רגע לפני שנתחיל, אזהרת ספוילרים חריפה לכל היקום הקולנועי של מארוול בכלליות, וכמובן שזה יהיה נחמד מאוד מצדכם להירשם לערוץ ולפנק בלייק, זה עוזר לי מאוד. אז בואו נתחיל בסרטון. אז לפני שנעבור על כל טשטוש ברגע של סצנה, נסביר שכן, מדובר בסדרת אנימציה, אבל לא, זה לא סתם עוד סדרת אנימציה. מדובר בסדרת אנימציה שלגמרי נמצאת כחלק מה-MCU, ולגמרי קשורה לכל שאר הפרויקטים של מארוול, עבר ועתיד. זה לא עוד סדרת אנימציה, ואני מקווה מאוד שאם אתם מרימים עכשיו את הגבה, זה רק מתלהבות. ויאללה, בוא נקפוץ אל תוך הטריילר. אז הטריילר מתחיל בדיוק מהנקודה בה כל ה-MCU התחיל, בסרט איירון מן משנת 2008 עם טוני סטארק. ואם תקשיבו טוב, תשימו לב שלא מדבר באיש והאגדה רוברט דאוני ג'וניור, ובניגוד לרוב הדמויות בסדרה, הוא לא ידבב את הדמות שלו. מדובר בחקיין שעושה חיקוי של רוברט דאוני ג'וניור. אמנם חיקוי טוב, אבל עדיין שומעים שזה חיקוי. Yeah, peace. I love peace. I'd be out of a job with peace. ותוכלו לראות שכל סצנת הפתיחה של הטריילר פשוט זהה לזו של הסרט איירון מן. עד שמגיע הטוויסט. אריק קילמונגר מגיע ומציל את טוני. אותו הקילמונגר שחשבנו שהרג את הצ'אלה בפנתר השחור והפך למלך וואקנדה לתקופה. מה שאומר שטוני סטארק לא נתפס על ידי ארגון עשר הטבעות, לא בנה את המארק 1 ולא עבר את התהליך מפלוץ עשיר לאיירון מן. הוא פשוט טוני סטארק יוצר הנשקים. אנחנו רואים את הלוגו של מארוול וברקע תוכלו לראות עם העיניים הזוהרות את הוואצ'ר, שיהיה המספר והמנחה שלנו במהלך הסדרה. הוואצ'ר הם החבר'ה שמשגיחים על כל המולטיברס והיקומים השונים, באמת שכבר ראינו כמה מהם בסצנת הקאמאו של סטן לי ושומרי הגלקסיה וול 2. אנחנו שומעים את המילים Time. Reality. Reality. It's changeable. כן, את הקריונות עושה The Ancient One. ויותר מעניין מזה, בטריילר הקודם לסדרה שמענו את אותם המילים בדיוק, אבל בקריינות של הוואצ'ר. אנחנו רואים את מי שנראה לי כמו דוקטור סטרנג' והקולקטור יחד נכנסים אל תוך מערה חשוכה, וגם נראה את הקולקטור בהמשך הטריילר. ואנחנו רואים את הספרייה העצומה הזו כמו ספריית קמרטאז'. אנחנו רואים אותיות וצורות על הרצפה, שקצת מזכרות את אלו מוואנדה ויז'ן, ודוקטור סטרנג' נשאב אל תוך מה שנראה כמו המקום אליו נשאב גם בסרט דוקטור סטרנג' כשהאנשן מואן רצתה לפתוח לו את הראש. אנחנו רואים את חבורת הנוקמים בניו יורק בשוט זהה לסצנה מהנוקמים בשנת 2012, עד שהם משתנים והופכים לקבוצת גיבורים אחרת לגמרי במיקום אחר. מדבר בקבוצת הנוקמים מיקום אחר, וזה נראה כאילו הם נמצאים בסין או יפן לפי הכיתוב ברקע. אולי הם נמצאים אפילו באותו המיקום בו פגשנו את הוקאי בסוף המשחק. אנחנו רואים את הצ'אלה בתור סטארלורד, מידע שנגלה אלינו כבר בטריילר הקודם ובהמשך הטריילר הזה, ואנחנו רואים את גמורה עם הנשק של תאנוס מאנד גיים, חרב הדאבל אג'ד. אנחנו עם גרסתה של פנתר השחור, ולא ברור מי נמצא מתחת למסכה, כי תצ'אלה כבר נמצא מתחת למסכה של סטארלורד. ולבסוף אנחנו עם את תור, שלפי פוסטר שהודלף ברשת נקרא פארטי תור, כלומר תור מסיבה. ובתכלס מדבר בתור שלא עבר את כל התהליך שעבר בסרט הראשון של תור, ונשאר אותו שחצן מעצבן ולא באמת ראוי, למרות שהוא כן מחזיק את הפטיש. אנחנו רואים את סטארלורד הצ'אלה מרחף מעל האוסף של הקולקטור, ואז אנחנו רואים את הצ'אלה במקדש מורג מגיע לקחת את הפאורסטון, בדיוק כמו בסרט של שומרי הגלקסיה עם פיטר קוויל. אנחנו רואים את הצ'אלה מאוד רגוע יחד עם יונדו, ומיד לאחר מכן את העין של ברוס בנר הנפתחת בבום, כלומר הוא הופך לענק הירוק, בדיוק כמו בסרט הענק הירוק משנת 2008. ומול הענק הירוק עומדת בלק ווידו, האלמנה השחורה AKA נטשה רומנוף, שמסתבר שעדיין לא גמרה עם ה-MCU והיא נשארת כמה שאפשר.
אנחנו רואים את הענק הירוק נלחם נגד כמות עצומה של רובוטים, כנראה צבא הרובוטים של אולטרון. אנחנו רואים גם את פרטיתור נלחם מולם, אבל במיקום אחר לגמרי, בלאס וגאס. אנחנו רואים את לוקי וכל צבא אסגר עומדים מול ניק פיורי ולוחמי שילד. כנראה שלוקי דווקא באמת שולט באסגרד במציאות הזו. ואנחנו רואים פה ארבעה אנשים שקצת קשה לפענח מהם, אבל בהתחשב הבחורים הזה כאן מאחורי לוקי, יכול להיות שמדובר בחברים של תור מסרטי תור. הראשון יכול להיות פנדרל, השני עם הזקן זה וולסטאג, השלישית עם השיער הארוך, ליידי סיף, והרביעי, הוגן. אנחנו רואים את ויז'ן כנראה מדבר עם טוני סטארק, לא בטוח לגבי זה, ואנחנו גם רואים את התא של הווארד הברווז נפתח, אותו התא בו הוא נשמר באוסף הקולקטור בשומרי הגלקסיה. הווארד הברווז דמות מגוחכת מהקומיקסים שעשתה כמה הופעות קמי הקטנות ב-MCU. ואז אנחנו מכירים את קפטן קארטר, פגי קארטר במקום סטיב רוג'רס בתפקיד, עם מגן של בריטניה במקום ארצות הברית. אנחנו רואים אותה אפה על רובוט שמזכיר מאוד את המארק 1, ואנחנו יודעים שבתוך הרובוט נמצא סטיב רוג'רס הרזה שלא קיבל את נסיום חייל העל. קצת מזכיר את ההלקבאסטר. אנחנו רואים את קילמונגר עם כמה לוחמות וואקנדה מסביב, ואנחנו גם רואים את קפטן קארטר עם חרב מלוכלכת ויצור משונה בצד. יצור שנראה גם בהמשך הטריילר, שמזכיר מאוד את היצור משומרי הגלקסיה 2, שגם מורה חתכה עם חרב ענקית. אנחנו גם רואים גרסה אפלה של דוקטור סטרנג' שגם תילחם נגד הגרסה הרגילה והטובה של דוקטור סטרנג' שלנו. פה בצד גם תוכלו לראות דמות נשית, וכנראה מדובר בקריסטין פלמר. ואנחנו רואים גם את זולה, שפגשנו כבר ב-MCU בעבר כמובן. ואם כבר מדברים על עבר, אפשר להבין שכל פרק התרחש בזמן שונה. הפרק עם קילמונגר וטוני סטארק התרחש בשנת 2008. הפרק עם קפטן קארטר וזולה התרחש בשנות ה-40, וכן הלאה. אנחנו עם דמות בקפוצ'ון שנמצאת בקוונטים ריאלם. נעזוב את זה שזה מזכיר לי את הוקאי באנד גיים שוב. לפי העמידה של אותה הדמות כנראה מדובר בזומבי. וכן, כבר בטריילר הקודם ראינו את קפטן אמריקה הזומבי, בהמשך הטריילר הזה גם נראה את איירון מן הזומבי. ואנחנו כבר יודעים על פרק בסדרה שיעסוק אחר מה אם הנוקמים היו זומבים. פרק של כוח הישר מסדרת קומיקסים. אנחנו רואים את הוואטשר שנראה כמו דמות שנראית רק לעין שלנו ולא של הדמויות בסיפור, ואנחנו רואים את ספיידרמן, לא ציפיתי לראות אותו בסדרה הזאת וזה סופר כיף, אבל יותר מזה זה גם מאוד מעניין, כי מאוחר יותר אנחנו רואים את וונדה מקסימוף, הסקארלט וויץ', הודף את חנית של הוואקנדיות וגם את קורי העכביש של ספיידרמן. ויחד עם האותיות שראינו קודם לכן, שדומות לכישוף של וונדה מוונדה ויז'ן, יש מצב שהסדרה מכינה אותנו לדוקטור סטרנג' במולטיברס הטירוף, שמקשרת גם את דוקטור סטרנג' כמובן, גם את הסקארלט וויץ' וגם את ספיידרמן. אנחנו רואים את קפטן אמריקה הזומבי, איירון מן הזומבי, ואת הוקאי מכוון את החץ על תור בזמן סופת ברקים, בדיוק כמו בסרט הראשון של תור, כאשר תור מגיע לקחת את הפטיש שלו שמוקף בבניין שבנו שם שילד. אנחנו רואים את אשתו של טוני סטארק, או אולי בשלב הזה עדיין רק העוזרת שלו, פפר פוטס, ואת שורי הצעירה. אנחנו רואים את איגו עם עיניים זוהרות, אבא של פיטר קוויל כמובן. אנחנו רואים את האנשן וואן שנלחמת דווקא מול מי שנראה כמו דוקטור סטרנג' הטוב, ולא הגרסה האפלה שלו. ואנחנו רואים גם את הצ'אלה ודרקס המשמיד יחד. לוקי משתמש באותו מקור הכוח של הפרוסט ג'יינטס בתור נשק, את אותה קופסה ראינו אי שם בתור הראשון, וכך לוקי גם גילה שהוא עצמו פרוסט ג'יינט. ויז'ן מוציא לעצמו את המיינסטון, ובאמת שלא הצלחתי למצוא סיבה מוצדקת לכך, הם ממש אוהבים להרוג אותו, ונטשה רוכבת באופנוע בזמן מתקפה גדולה מאוד של צבא הרובוטים של אולטרון, שנראה שוב לאחר מכן. ונדה שגם תזרוק לאחר מכן את המגן של השומר האדום, שממש עכשיו פגשנו באלמנה השחורה. אנחנו רואים את סקוט לינק, שאותו לא ציפיתי לראות פה וזה ממש מגניב, והוא צועק היי, הוא ממש מתלהב מזה שאין לו גוף. אנחנו שומעים את הצ'אלה בדיבובו של האחד והיחיד, צ'דוויק בוזמן. A ravager never flies solo. I said never flies solo. Is that some kind of catchphrase? אנחנו גם רואים את הצ'אלה ויודו נלחמים נגד הקולקטור בסגנון אנימה. אולי זה אחד מכיווני אנימציה של הסדרה. אם כי חשוב להדגיש שכמובן לא מדובר בסדרת אנימה. ועל הגב של הצ'אלה תוכלו לראות את קורת הרודף, שגם כן פגשנו בעבר ב-MCU.
בקריסטלים שחושפים עוד קצת מהפרקים, תוכלו לראות את טוני סטארק בסצנה הידועה מאיירון מן 2 אוכל דונאטס, את פגי קרטר מקבל את נסיוב חייל העל, את סטיב רוג'רס הצעיר, את הפנטר השחור, אבא של תצ'אלה ואת תצ'אלה הצעיר, ניק פיורי, את הווארד סטארק, עובדיה מאיירון מן, ועוד ועוד ועוד. ולבסוף אנחנו רואים את הוואצ'ר. טריילר באמת מדהים ומרשים ואחד הטובים של מארוול לפי דעתי. הסדרה נראית מדהימה, סגנון אנימציה שאני מאוד מתחבר אליו, דמויות מגניבות, הופעות אורח משוגעות, פרקים מיוחדים וסדרה שאני סופר מצפה לה, תשודר ב-11 לאוגוסט ותכיל 10 פרקים. וזהו, מקווה שנהנתם מהסרטון, אלו היו כל הדברים שאולי פספסתם בטריילר החדש ל-What If. מה חשבתם על הטריילר? אתם מצפים לסדרה? ספרו לי פה למטה בתגובות. אל תשכחו לפנק בלייק ולהירשם לערוץ בשביל סרטונים נוספים. תודה רבה שצפיתם, אני הייתי איתי פוקס בתוך סרטים. נפגש בפרק הבא. יאללה ביי.